אז ביי נשמה, זהו, הכל ערוץ לברלין. דאגתי לך לצו עיכוב יציאה מהארץ. כבוד השופט, תסתכל לי על הציצי, המילקי הוא שלי. שבי, שבי כפרה, תנוחי. את כל המשכורת שלי השארתי בסופר, המילקי שלי. אקי, המסריח, תגיד, שחררת פה משהו? קאסים, זה בעיה נפוצה כשאוכלים זבל מהפכים. יאיר, שיקר לי, המחירים פה לא הוגנים. מילקי שלי. קחי את שטראוס, סופרסל ומגה. אבל אם תרד מהארץ, אתה בוגד בגזע. אני עובר לברלין, כבר למדתי את השפה. פחתו. מילקי שלי. 30 שנה עברו ולבד לא השתנה. רבים פה על המילקי, כל המדינה. שחררו אותי, אין לי כסף למוצרים בסיסיים. מילקי שלי. מילקי, עכשיו במבצע. בחנויות המובחרות. בברלין ובאושוויץ.